אני רוצה להגיד, אנחנו טור דה טרום, אנחנו על המפה ואנחנו נשארים במפה. אין דברים כאלה, כולם מחוברים לכולם, כולם עוזרים לכולם, כולם דוחפים את כולם. יש הוואי של אחוות אחים. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע. זו הפעם הראשונה שאני רוכב עם הקבוצה הזאת, וממחר בבוקר אני מתחיל להשיג כבר תרומות למסע הבא. פשוט מדהים לראות אותם, ולא רק באופניים, גם בחיי החברה והכל. מדהים, אנשים מדהימים, שמחתי להכיר. יש עדיין את הרכיבה בתל אביב, שהיא קטע יפה ומרגש, אבל כמעט סיימנו מסע מדהים, מדהים, מדהים. למרות כל הכאב, כל השרירים, כל העייפות, אנחנו עושים את זה למען מטרה אחת טובה, וכל עוד הגוף יכול לסחוב, אשרינו. מגע ארוך גובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע. היה לי כיף, היה קשה, היה מאתגר, הייתי עם חברים שלא נתנו לוותר, שמשכו קדימה את האנשים האלו, יש לב כזה. כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפוק את הכאב בשלווה. אני רוצה לצטט אחד מהעובדים שלי שהיה איתי במסע, והוא אומר ככה: כל חיי אני חי בחברה שרוצה לקחת ורוצה לקבל, לפעמים אפילו בכוח. ופה פעם ראשונה בחיי נחשפתי לסוג אנשים שרק רוצה לתת. והנתינה מבחינתם זה הדבר הכי חשוב. אני עברתי מהפך ב4 ימים האלה, רכשתי לי חברים שמעולם לא ציפיתי שאני אהיה חבר שלהם, נחשפתי לעולם שהוא פשוט טוב ומקסים. סוף ציטוט. אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפוק את הכאב בשלווה. זה לא הרכיבה כמו שהנתינה והקבלה מהצד השני. ענק.